הספר תודעת האחד נכתב בתקשור עם רבי עקיבא, אחד ממדריכי האור הגדולים של האנושות. מדובר על נשמתו של רבי עקיבא, והמטרה לחבר את האנושות אל תודעת האחד. המטרה של הספר להביא את האחדות לעם ישראל, להביא את השלום לעם ישראל, לתת ידע לכל בן אדם כיצד הוא יוצא מדפוס של קורבן, חסר הבנה איך הוא יוצר את המציאות, ליוצר מציאות אמיתי. הספר נבנה בצורת שאלות. אני שואלת את רבי עקיבא בשם כולם, שאלות על פרנסה, על בריאות, איך לצאת ממינוס, מקושי כלכלי, על אהבה, על אהבה נכזבת, על אלוהות, על גלגולים, על קדושת המילים. יש בספר הרבה מאוד נושאים. הוא נכתב בצורה מאוד מאוד מרתקת. זה ספר אב קרש של כ-500 עמודים, נכתב לי ב-40 יום. איך זה יכול להיות? זה התחיל בסלון ביתי, את יכול לצלם בדיוק בפינה הזאת, בפינה של הסלון, הגיעה יונה. עמדה יונה ולא רצתה לעוף. נראתה לי במצב אנרגטי לא כל כך טוב, ניסיתי לשלוח לה אנרגיה, היא לא זזה. לאחר מכן היא יצאה למרפסת, ומחרת בבוקר היא נפטרה, מתה. עכשיו, מבחינתי אני רואה משמעות וסמלים וסימנים בכל דבר, אני מפרשת, כי אני יודעת שאין מקריות והיקום מדבר אליי בשפה שאני משתדלת לפניח. אני אומרת, יונה שמגיעה אליי לבית, לא יוצאת, מתה לי במרפסת, מה המסר? אז דבר ראשון חשבתי ברובד האישי שלי, הדבר שני חשבתי על יונה ועל שלום לכל עם ישראל, וזה מה שהרגשתי, שהיונה הזאת, אני ביקשתי שתהיה כפרה במקום מה שצריך להיות לעם ישראל, שזה יהיה היונה, וקראתי למדריכים שלי לבוא ולהגיד לי מה קורה, מה המסר. הגיע רבי עקיבא, אני גם קראתי לו, כי רציתי לדעת, במקביל על אהבה, שאלו אותי מה זה אהבה נכזבת ומה זה אהבה. וגם היונה, ביחד הגיע רבי עקיבא ואמר לי ככה, הזמן קצר והמלאכה מרובה, תשבי ותכתבי כל יום. ואני באמת עשיתי מאמץ מאוד גדול וקמתי כל יום, זה היה 31 יום ברציפות, אחר כך ימים נפרדים. קמתי בשעות הבוקר המוקדמות, 3, 4, 5 לפנות בוקר, וכל בוקר כתבתי תקשור. ודרך התקשור למדתי הרבה מאוד. הייתי צריכה לשמור על תדר מאוד גבוה, על קדושה פנימית מאוד גדולה. קדושה פנימית זה מה שדיברנו על המילים, לא להכיל מחשבות שליליות, אהבה ותואר. ותוך חודש וחצי הספר היה מוכן. הספר הזה הוא חשוב, הוא לא, מלבד המילים, מלבד הידע שלו, הוא מכיל תדר, תדר שמשנה, תדר שמפעיל אצל אנשים את תודעת המשיח, תודעת האחד, מודעות יותר גבוהה וריפוי. אני חושבת שהספר מאוד חשוב, יכול לתרום לכל מי שיבחר לקרוא אותו.